מצווה גדולה להיות בשמחת תמיד. צריך אדם לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולשמוח בו במצוותיו יותר מהכל. למה אדם לא שמח בעבודת השם? למה אדם לא מאושר בחיים שלו? אתם יודעים איך אפשר לשמוח? לא לשמוע חדשות, לא לקרוא עיתונים, לא להיות מחובר לשקר של העולם הזה, ולהיות דבוק בשם ובתורתו. יש בן אדם שמח יותר מזה? אין בעולם. בתפיסת העולם של תורה אין דבר כזה דיכאון, אין דבר כזה עצבות, לא קיים. אתה יהודי, זה לבד סיבה טובה ואדירה לעמוד ולשמוח. אני יהודי, זכיתי. עיקר הדברים לקיים את התורה והמצוות בשמחה. יש ליהודי סוד של החיים שאין לשום גוי בעולם. מי שלא דבוק בשם וחי חיי תורה, אין לו את הסוד הזה. יהודי יש לו את השם. מישהו יכול לקחת את השם מיהודי? אין אצל יהודי מצב לא להיות שמח. אני דבוק בשם. יש לי את הדבר הכי גדול שאין לשום אומה ולשון. אין. כשיצר רוצה להפיל את האדם, תחילת הנפילה שלו, תחילת הנסיגה שלו, עצבות. אתה רוצה לצאת מהיצר הרע? השמחה תוציא את האדם מכל הצרות כולם. העצבות, רבותיי, זה כללה. אסור לאדם להיות עצוב. אסור לאדם להיות במראה שחורה, בדיכאון. אין על מה. חייב להיות בשמחה תמיד. האדם שמח, שכינה שורה בו. בן אדם שמאושר, כל השערים פתוחים לפניו. רק בשמחה. אם אדם מתנהג בשמחה, זוכה לכל. אם אדם לא מתנהג בשמחה, לא מקבל כלום.